האסטרוגליידס מנגנים סרפקור, או בעברית, מוזיקת גולשים עם נטייה להתפרעות. ככה זה נשמע. קודם כל, סרף זה מוזיקה אינסטרומנטלית. זה מוזיקה שהשורשים שלה בסוף שנות ה-50. אנשים כמו לינק ריי, דוויין אדי, ג'וני אנד דה הוריקן, ניגנו מוזיקה אינסטרומנטלית שהייתה מבוססת על גיטרות, תופים, בס, שירים קצרים ופשוטים. משום מה, הגולשים של אותה תקופה בדרום קליפורניה אהבו את המוזיקה הזאת והיו באים להופעות. ואיכשהו זה התקשר שזאת מוזיקה סרף. למעשה רוב הלהקות הם לא היו אנשים ש... קשר הגלשן. כן, חלק מהם כמו דיק דל, שזה מהמפתחים הראשונים של הסגנון, הוא ניסה למכור את זה כאילו שהוא באמת גולש, אבל הוא לא באמת היה גולש. אבל הגולשים ימצאו את זה בתור המוזיקה שלהם. והלהקות בהתאם, אפילו שלהם לא היה באמת קשר לגלישה, הם נתנו לזה שמות שקשורים לגלישה, וזה נהיה אופנה. בתחילת שנות ה-60 הומצא אפקט של גיטרה שנקרא ריברב. זה גורם לגיטרה להישמע כמו כאילו שמנגן באיזה חלל גדול. יצא סרט למסכים שחלק גדול בטח ראו אותו, קראו לו ספרות זולה. ובסצנה הראשונה שלו היה שיר שנקרא מיזולו, בביצוע של דיק דייל. שלנו סרפקור, אנחנו בעצם משלבים סרף והארדקור. הארדקור זה מוזיקה שהתפתחה ממוזיקת הפאנק, שזה גם סוג של רוק, רוק אנד רול, בסיסי, פרימיטיבי ומהיר. הארדקור זה פיתוח של זה יותר לכיוון של הרוק הכבד או המטל. בדרך כלל זה שירים הרבה יותר מהירים, הרבה יותר אגרסיביים והרבה יותר קצרים. אתה גם מנגן על כלי מאוד מיוחד, שנקרא תרמין. זה כלי אנלוגי אלקטרוני שהומצא בשנות ה-20 על ידי מדען רוסי בשם לאון תרמין, שפועל בעצם על... זה כלי בעצם שפועל על קטע של שדה אלקטרומגנטי. יש אנטנה של פיץ' ואנטנה של ווליום. ככל שאתה מקרב את היד, פשוט הטונים עולים יותר. אפשר לראות אתכם, לקנות דיסקים, תקליטים יותר נכון? בדרך כלל אפשר לראות אותנו בפטיפון, שזה מועדון של הלייבל פאסט מיוזיק, שבו אנחנו מוצאים את התקליט שלנו בחודש הקרוב, על ויניל כמובן, ובמסגרת תופעות שאנחנו מארגנים לבד עם עוד להקות הארדקור או עוד הרכבים בארץ, בכל מקום שאפשר בעיקרון.